שלום וברוכים הבאים למערכת שידורי תורה על ידי כל הלשון. במסכת הנלמדת, הקש, אחד, הקש את מספר הדף הרצוי הוא המתן לדף האחרון שהוקלט. דף ח. אתה מאזין כעת לשיעורו של הרב אברהם ישעיהו קובלסקי, לשניית הוראות והודעות הקש 8. בוקר אור ושמח לכל בית ישראל, אנחנו לומדים היום מסיעת דף ח. במסכת ביה, הפוסק במשלי פרק ח"ג פוסק ט"ו: בני חכם ליבך ישמח ליבי גם אני, ידידי וראי אהובי מזכה רבים הרב יונס משטנצל שליטה, בן הגאון הרב שלמה משטנצל זכר צדיק לברוכה, זכה אתמול בלילה להכניס ספר תוירה נעודר לקהילה הקדושה דרכי תוירה בביתר עילית לעילוי נשמת אביו. היה זה מימה באדיר לכבודו של תוירו. התרגשתי. איך אפשר לא להתרגש? הגמור במסכת קידושין דף למד אלף עמוד בייס: תונו רבונו מחבדוי בחיוב ומחבדוי במויסוי. נדמה ידידי הרב יוינס נשליטה שלא שייך לעשות כיבודיו יותר בעידור ממה שעשית אתמול. חשבתי בכם לעשות שם אולי ובסייעתא דשמיא. הגמור ביומי עין א' עמוד א': כי אורך יומים ושנוי ישחיים ושולוים יוסיפו לך. שואלת הגימורי על הפוסק במשלי: וכי יש שונים של חיים ויש שונים שאינון של חיים? אם כתוב שונים, המשמעות זה שונים של חיים? עונה הגימורי, אומר רבי אלוזור: אילו שני סוף של לודום המספחו יסאולוב מירו לטויבו. אומר רשי הקודש: מי שאויו עוני בילדוסוי ונעשה אושר לאי זקנוסוי, דויים אלוהי כאילו אחשוב נעשה חי מתו יכניסה. אולי אפשר להגיד על פי דרך הדרש, כידוע אם תוי ולא תוירו, שנאמר כי לקח תוי נוסעתי לוחם תוירו סיאל תזויבו. ידידי וראי הרב יוינסון, לא רק שאתה משקיע שעות רבות כל יום בהפוצה סטוירו, להמתיק ליהודים בכל העולם את הטוירה כדי שהשקעת בטוי והטוירה, שיהודים יהיה להם ספר טוירה מעודר להשתמש בזה בכל שעה בסקוידש ובכל שני וחמישי ובכל יום טף. הגימור בסנהדרין צדיק חס עמוד בייס: שואלו תלמידו וסרבי אלוזור, מה היה סעודום ואינוצל מחבלו של משיח? עונה הגימור: יעסק בעתירו בגמילוס הסודים. לא כתוב אילמוד בעתירו, כתוב יעסק בעתירו. הרב יוינס השליטה, שתרמת את הספרטירה מעודר, קיימת את שתיהם, עסקת בעתירו, ועסקת בגיל חסודים. אז מה מתאים יותר לברך אותך אהובי הרב יונס השליטה, אורך יומים ושנו יסחיים ושולוים, שתזכה רבו ושונים לאגדיל תוירו ולאדירו מתוך נחז הרחוב ודקדושה, תזכה לתוירו וגדולו במוקי מחוד, מזל טוב, מזל טוב. אז אביס, אנחנו מתחילים בדף זין ומודבש. אם אז הגמור אומר לה, באי לרב יויסה,